מי ששם לב בעשר המכות יכול לראות שהרבה פעמים הם נקראים מגפות. אני שולח את כל מגפותיי אל ליבך. שלוש מתוך עשר המכות נקראים מגפה. מגפה? למה מגפה? מגפה זה כמו מכסה. מכסה נקרא מגופה, כן? מגיפים את הדלת, סוגרים את הדלת. ההסבר הוא שפרעו סוגר, פרעו לא נותן לעם ישראל לצאת ממצרים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לפרעו שלח את עמי, ופרעו סוגר את השערים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה סוגר את השערים, אני אסגור לך את השערים. כמו שהשם עשה לאבימלך, סגר בעד כל פתח לבית אבימלך, כשהוא לא משחרר את שרה. אתה לא משחרר, אני אראה לך מי לא משחרר. ובאמת מסתבר שכל מגפה עניינה לפתוח עוד שערים לגאולה שצריכה להיות ליציאת מצרים. אחרי עשר מכות, פרעה מבין, משחרר, ואז בני ישראל יוצאים. זה מאוד מזכיר את הסיפור של המגפה שהייתה בימי דוד המלך. דוד צריך לבנות בית מקדש. הוא עסוק ביום-יום של ניהול הממלכה שלו, והשלב הבא של הגאולה של ישראל, שזה הקמת המקדש, והשראת שכינה בישראל במדרגה הרבה יותר גבוהה, תקוע, נעצר. אז מה שמשחרר לצערנו זה המגפה שהייתה בימי דוד, והוא מבין. ומיד אחרי המגפה הוא קונה את גורן ארוונה היבוסי, את המקום שעליו עתיד להיבנות בית המקדש בימי שלמה בנו. ולא עוד, אלא שהוא אוסף את הכסף מכל עם ישראל, שמשתף אותם, בחינת מחצית השקל כזאת, כדי שכולם יהיו שותפים למקום הזה. וזה מסלק את חרון האף מעל עם ישראל. זהו, זה טבעם של מגפות. מגפות הן באות כמו צירי לידה כאלה, להשתחרר מכל המחסומים, כדי שנזכה באמת לשלב הבא, לחיים שנולדים לעולם, למציאות החדשה, לקומה הנוספת והולכת חיים קוממיות. יהי רצון, נזכה במהרה. אמן ואמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.